I see trees of green, red roses too. I see them blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed days, dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They'll learn much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Regan. דבריי עוד תומי הקשרה. בבא טוב, בבקשה. שלום וברכה. אני מחפש עבודה. שזה באת אלינו, חביבי. כן, שם, בבקשה. בני גדרון. בני, משפחה? גדרון. גדרון. כתובת? רחוב הדקל 8. בן כמה אתה? 34. יש לך ניסיון קודם במשהו? כן, אני הייתי פקיד בלשכת עבודה. ולמה עזבת? פיתרו אותך? לא, פשוט העבודה הזאת נורא שיממה אותי. אתה יודע, כל הניירות, הטפסים, האנשים, הבלגן, אני פשוט לא יכולתי יותר. טוב, תמלא לי את הטופס הזה ואת הטופס הזה בבקשה. הטופס הזה, שם עט. אתה יודע, עכשיו שאני חושב על זה, גם אני לא סובל את העבודה הזאת, די נו עשה עליי. את כל היום תפסים, ניירות, לשאול את אנשים מה הם עושים, בני כמה הם, מה הם רוצים לעשות, מה הם עבדו קודם. אין לי כוח, אני מתפטר. להתראות. רגע, רגע, סליחה, מה איתי? אני לא יכול לעזור לך. I'm a free man! יש! אני משוכנע מפה! אבל... בבא טוב. אני מחפש עבודה. כן, שם? אורי צורי. אתה? אתה? מה אתה עושה פה? עובד. החלפת אותי, אה? התפנה מקום, לא? בואי, אבל אמרת שאתה לא סובל את העבודה הזאת, כל הניירת, תורכים אותך לקיר, משכורת תמוכה, שעמום, הכל דוחה. עכשיו שאני חושב על זה, מה? בואי, אתה פשוט צודק. זאת אומרת, אני לא יכול, אני לא יכול מהעבודה הזאת יותר. אני מתפטר! אני מתפטר! אני לא יכול יותר! חלמתי חלום היום ונורא. מה? שאני פקיד בלשכת עבודה ושאני נכנס למין לופ כזה. ואני מבין שאחד כל הזמן מתחלפים בעבודה. זה היה נורא, זה השתלטות על החיים שלי, אני מת. זה היה רק חלום, תחזור לישון, זה רק חלום. בוא. שלום. כן? כן? אני מחפש אישה אהובה. יש לך ניסיון קודם? כן, אני הייתי פעם נשוי, אבל זה פשוט שיאמם אותי כל ה... אתה יודע, להוריד את הזבל, להעלות את הזבל, משכנתה, אוברדרף, ילדים, ניקח את מהגן, להחזיר מהגן, זה פשוט נמאס לי. טוב, עכשיו, אתם רוצים... אוקיי, תעשה לי טובה, אין לי... תן פה טופס, תמלא לי פה טופס את זה, זה שאחריו. תעשה לי טובה, תעשה את זה מהר, שי.
אתה יודע עכשיו שאני חושב על זה? גם לי נמאס בכל הקטע הזה של המשפחתיות הזאת. תביא, תלך, תביא את הילדים. אני מתפטר. תן לי להיות חופשי ומאושר. לטעות לך. מה זה כל הרעש הזה? שום דבר, מותק. תחזרי לישון. לילה טוב. לילה טוב. סלח לי, אתה מהאזור? לא, אני מצטער. מאיפה אתה? מנתניה. נתניה? מכיר את יוסי? בטח. איך אתה מכיר בלי שאמרתי לך שם משפחה, איפה הוא גר? יוסי שבו. בוא נה, אתה ממוטט אותי, נכון? יוסי שבו. מכיר אותו, מכיר אותו. מכיר אותו את אחותו ציפי, את אחיו דרורי, היה בגן סמדר, אחרי זה בגן ריאות, אחרי זה בגן תקווה, ביסודי הלאונים, אחרי זה בתיכון ריאות, היה בגולני. נכון. יוסי שבו, מי לא מכיר את יוסי שבו? הרבה בלגנים היו איתו. בוא נה, איך תראה מוזר, יצא שסתם שאלתי בן אדם והוא מכיר אותו. אתה לא יודע איך? לא, וואלה, תראה מה זה. לפני שבוע בדיוק נדבקת אליי, שאלת אותי אם אני מכיר את יוסי שבו, סיפרת לי הכל עליו. זהו, נראית לי מוכר אחרי 10 דקות. תגיד לי, מה הסיפור שלך עם יוסי שבו? אתה שואל אנשים אם מכירים אותו. אני יוסי שבו. מה איתך? מה חדש? על הכיפק, אני יודע, מתחתן בחודש הבא. אתה מתחתן בחודש הבא? היי, מזל טוב! פסתי אותך, להתקשר אליך, וזה, לא אף אחד לא ענה. מה איתך, יש מישהי? לא. אתה רואה את זאת ששן? כן. אז אני הדלקתי עליה, אני... לא. אבל 3 פעמים שאני פה, 3 פעמים שאני רואה אותה. עוד לא דיברנו, אבל... יש בינינו קשר עין מצוין. סליחה, מה השעה? הופס, 4:30. תודה. איך קוראים לך? בני. ולך? שמעונה. שמעונה. שם יפה. תודה. טוב, אני צריכה ללכת. אני יכול לקבל את הטלפון שלך בבקשה? בטח. תרשום. אין לי את, אני יש לך את? אין את, אבל אני... אז תזכור. אני אזכור. 5278-206. איזה מספר. אוקיי. אוקיי. ביי. ביי. מה קרה לך, תגיד לי? מה? איך, לא יודע, איך קוראים לך, שם יפה? מה אתה עושה, צחוק? מה אתה רוצה, לא טוב? עוד רגע, תתעצל לה שנולדת, ככה לא מתחילים עם בחורה, בני. אה, לא? בני, זה לא יעבוד, זה לא ילך, אתה תישאר אהבה כל החיים שלך. מה קרה לך? תראה לה שאתה לא רוצה, וככה אתה תפוך לאתגר בשבילה, אתה מבין? היא תרצה אותך ביום ובלילה. וזה עובד? מה זה? אם זה עובד, אתה תקשיב, עזוב אותי מהשטויות שלך, תעשה מה שאני אומר לך, והיא תרוץ אחריך. אז לא להתקשר אליה היום, אה? הצחקת אותי, להתקשר אליה. רואים שאתה לא מבין בנשים, מה זה? אתה הורס אותי. תגיד, מה קורה עם שמעונה? אוקיי. אז לא התקשרתי כמו שאמרת לי? כן. אז אחרי איזה חודש היא איכשהו מצאה את הטלפון שלי. כן. והיא התקשרה אליי. מה אמרתי לך? מה אמרתי לך? נו, ומה נהיה? קבענו להיפגש. ומה נהיה? עזוב, שב. זה היום בלילה, היום אנחנו נפגשים, היום. אפילו קניתי לה בבונרה. תגיד לי, אתה דפוק? מה? מה קורה לך? מה? בטל את הכל מיד, תתקשר, בטל את זה מיד. לבטל? מיד, ואל תסביר לה כלום, תעשה את זה מסתורי. תשמע מה שאני אומר לך, נו. אבל... אני רוצה לראות אותה! בוא נתה חתיכת אפס. אני כבר רואה איך היא הולכת לעשות יוחה סמרטוט וסמרק בבית. תתקשר לבטל מהר. לבטל, אה? לבטל בטח, תמיד לבטל. תגיד, מה קורה עם האי, שמעונה? יש לה חבר. לא. וואלה. אה? טכנאי שיניים. פגשת אותו במקרה לפני איזה שבוע. תשמע, אני... אני ארוס עליה. כואב הלב. תגיד, ומה יש שפגשת אותה? פה, שם, בזה, אתה יודע. שאלה אותי, למה לא התקשרת אליי, היא שואלת אותי. לא ידעתי מה לענות לה. אז שאלתי אותה אם זה בסדר אם נתקשר אליה עכשיו. אז אמרה, בכיף, אני שמחה, אני אשמח אם נתקשר בינה לבין הטכנאי שיניים, כנראה שזה לא מי יודע מה הולך, אז עוד יש לי סיכוי. תאמין לי, אתה השפלה למין הגברי. אתה אפס מאופס, אתה כלומניק, ואתה אחד מהמתרפסים הכי מסריחים שאני מכיר, תתבייש לך. תתבייש לך. למה? אני מתבייש שאני מכיר אותך. אבל תסביר לי למה, מה? מה זה תסביר לי למה? לא להתקשר אליה. בחיים לא! בחיים לא! תראה לה שאתה לא רוצה אותה, שאתה לא צריך אותה.
סבלנות, בני, בדברים האלה זה רק סבלנות. אני נמהר, אני נמהר. מה זה? הוא, קדיר, מה קרה? איזי, איזי. פגשתי אותה לפני כמה זמן, חזרה מחוץ לארץ. כן. כן, חיה שם תקופה עם ה... טכנאי שיניים, שאגב התחתנה איתו, ועכשיו יש להם ילד ביחד. זה לא אומר כלום, עדיין יש לך סיכוי, תאמין לי. כן? בטח, מתי ראית את הדבר האחרונה? לפני שבוע, כן, אנחנו קונים באותו סופרמרקט. תשמע, אתה רוצה לשמוע לי, אמרת לך, תקשיב לי, תקשיב שאני מדבר איתך פה, תכניס את זה לראש שלך. פעם הבאה שאתה רואה אותה בסופר, אל תגיד לה אפילו שלום. אל תגיד, מהיום והלאה אין יותר שלום. תדע לך, הגעת למצב הזה בגלל שהיית יותר מדי רך איתה. אני רך, אני רך. נמרחת, יותר מדי נתת לדרוך עליך, הלכת לך, תתחיל להיות גבר. אני פטפטן גם, אני רואה אותה, אני חייב לדבר איתה. בני, תתחיל להיות גבר, אני אומר לך, אתה לפעמים מדהים אותי. לאן נמזר, אתה הולך ונמזר. אני זוכר את שמעונה. כן, מה קורה איתה? בטח. אני הולך עכשיו ללוויה שלה לשים לה פרחים על הקבר. אוי, אתה גם. שום פרחים, שום נעליים. מספיק. לא התרפסת עד עכשיו, גם לא צריך להתרפס עכשיו. ולא יכול שאתה תסלח לך לעצמך, שמוק. אוי, אני חייב ללכת, יש לי דיאליזה. מזל שיש לי אותו בתוך הרבה. שלום לכם, גבירותיי ורבותיי, משחק הבא בשחמט יצא בדקות אלה במרכז השח הפרסי בכפר סבא. אנחנו נמצאים בעיצומו של המשחק. אנחנו במתח, אפשר לומר, גמור. אני רואה שכבר מתכונים שני המתמודדים למהלך חד-סטרי, אבל יש שם חשיבה עמוקה מאוד של שני הצדדים. אני רואה שקגן חושב, מקפל את ידיו, מקיש באצבעותיו. אנחנו, יש כאן מתח היום ונורא, ואני רואה שהוא מזיז את החייל לבית חמש, גבירותיי ורבותיי, ואני רוצה לראות מה תהיה התגובה של ולדאשווילי הגרוזיני. המתח כאן הוא רב, והוא מזיז את הסוס למהלך מרכזי אחד. מיד תורו של קגן הרוסי, שעדיין לא החליט לאיזה מהלך הוא הולך, אבל אני רואה שהוא מזיז את הסוס שלו גם בחזרה, ואנחנו רואים את ולדאשווילי שמחזיר מהלך עוד יותר רואים, אוכל לו חייל. אנחנו רואים כאן יש התלהבות יתרה, המהלכים כאן הם מהלכים מהירים, מהלכים חוצים, יש כאן מתח רב במשחק, ואני רואה שח, מה שאני רואה כאן נפלא, המשחק הוכרע, שח נפלא. מהלך יפה. שלום. יש לך... סליחה שאני אפריע לך. יש לך במקרה אחותך זונה שלא מצריך חיבור לתלת פאזי? מה? אני צריך לקנות אחותך זונה שלא מצריך חיבור לתלת פאזי בגלל שיש לי בבית רק שתי פאזות. יש לכם כזה דבר? אני לא מבין מה שאתה אומר. טוב, בטח לא מייצרים את זה בכלל. יש לך טרנספורמטורים? כן. כמה ואתה צריך? אני, אין לי מושג, אבל מישהו הביא לי מחול, אמא שלך כלבה שהולכת על פרוטזות. ו... הבעיה שזה אוכל הרבה בטריות, ואני לא רציתי את הכסף שלי על בטריות. ורציתי לבדוק אם אפשר לחבר את זה פעם אחת ולתמיד, את הטרנספורמטור, כדי להקטין את החשמל. איך קראת על המכשיר שהביאו לך מחול? אמא שלך כלבה הולכת על פרוטזות. מה זה עושה בדיוק? טוב, עזוב, בטח אין לכם. אז יש לכם נורות? כן. כמה ואט? תן לי 2 של 75 ו-4 של 100, ותן לי גם מעביר להלווה שתידרס ימניה, אבל שיהיה עם הרקה. מה? או שעדיף קבל מעריך, תחשב? יש לך בעיה, אתה יודע? מה הבעיה? אתה נכנס לפה בחוצפה. מבקש אחותך זונה שעובד על שתי פאזות. טרנספורמטור לאמא שלך, הכלבה שהולכת על פרוטזות, ומעביר עם הערכה ל... הלוואי שתידרס, יא מניאק? מה הבעיה? אין שלום, צהריים טובים. כאילו מישהו חייב לך כאן משהו. זה לא יפה, אתה יודע? סליחה, אתה צודק, אני מתנצל. או, עכשיו אתה מדבר כמו בן אדם. אז ככה. אחותך הזונה שעובד על שתי פאזות, כבר לא מייצרים יותר. טרנספורמטור לאמא שלך, הכלבה שהולכת על פרוטזות, אני יכול להזמין לך, אבל זה יגיע רק בשבוע הבא. ו...
מעביר עם הערקה להלוואי שתידרס, יא מניאק. אני יכול לתת לך עכשיו? תודה רבה. העיקר שנהיה בני אדם. בצדק. רק תן לי בינתיים שלט רחוק ללכת לחפש את מי שנענע אותך, יא זבל. נגמר לנו בדיוק. תודה. סלח לי, איפה יש חנות לאחותך המתפמפמת, יא מדיאל? בבקשה, זה לא כולל שירו. בבקשה. תודה רבה, למה בקנה שלי? הנה את המערוכה. חסן, בוא רגע הצידה, אני רוצה לדבר איתך. למה רגע? מה לא בסדר? מה עשית? תראה חסן, אני התלבטתי רבות בקשר לקריאתך הנה לשולחני. כן, הייתי המום. אני גם שאלתי את מנהל המשמרת, ולשנינו יש דעה מסוימת שהעבודה הקודמת שלך בתור מואזין קצת משפיעה על העבודה שלך כאן. לא נכון, למה אתה חושב ככה? אני ממש מצטער, חסן. אנחנו ניסינו לתת לך הזדמנות, זה לא הלך, זה כנראה גם לא ילך. בכל זאת אני מאחל לך הצלחה בכל אשר תפנה. תודה רבה, תדע לך, היה פה אקבר! שלום לך. שלום לך. אני מבין שאתה עשית הכשרה. כן, אפשר לומר, די מהירה. אנחנו מסעדה יוקרתית עם לקוחות עסקיים. הכי חשוב לנו שיהיה פה השירות יעיל, ענייני, אדיב. הייתה לנו בעיה עם המלצר הקודם, הוא לא היה כל כך... אני לא חושב שיהיה לך בעיה, אני פשוט הייתי שדרן כדורגל בעבודתי הקודמת. שדרן כדורגל? כן, כן. נהדר. אתה יכול להתחיל כבר עכשיו. הנה אני מגיש את התפריט ללקוח, הלקוח צופה, מיד הוא עובר להתבונן בתפריט, הוא מסתכל על הסופלי מנדרין, הוא לא מעניין אותו, הוא עובר מיד לכבד אבס, הכבד אבס די מסכן אותו, הוא יורד למטה לכבוד הסנטים, המוסקה השיפוטית, אתם יודעים, הוא כן, הוא בקפלת הזה בכדי לראות מה הוא שותה, הוא לא אומר לנו עדיין, אבל הוא קצת עמום, קצת נרעש, הוא מסתכל החוצה, הוא לא, הוא קם ועוזב את המקום, איזו דרמה, הלקוח קם ועזב את המקום מבלי להזמין, איזו דרמה! ובחזרה למטבח, גבירותי רבותיי, התוצאה היא כאן שהלקוח לא אכל, לא נהנה, ואני נשארתי עם התפריט ביד. היה פשוט נהדר, אני נורא נהניתי. כן, גם אני מאוד מאוד נהניתי. כלומר, היה מצוין אפילו. המסעדה, הסרט, היה יופי. אני מאוד שמח. תסכימי לצאת איתי שבוע הבא עוד פעם? בשמחה. אוקיי, אז לילה טוב, אני חייב ללכת. מה, אתה כבר הולך? בוא, תעלה לי לקפה אולי? לא, אני לא שותה קפה. נו, אז קוסמית. לא, אני לא צמא. מים? אם הייתי צמא, הייתי עולה לך בשמחה, באמת שאני לא צמא, תודה. נו, אז תעלה, נשב, נראה טלוויזיה, נדבר. כל היום דיברנו, אין לי יותר שום נושא לדבר עליו. אתה לא מבין, אני רוצה שתעלה. בשביל מה? לא יודע. לא, אני לא יודע, אני לא קורא מחשבות או משהו. אני רוצה שתישאר איתי הלילה. מה זאת אומרת? יש לי בית משלי. אני רוצה לשכב איתך. מה? אתה מוצא חן בעיניי, אני רוצה לשכב איתך. איפה? במיטה. למה? מה זאת אומרת? אין לי בית? סקס, אני רוצה שנעשה סקס. סקס? מה? אין לי סקס בבית? מה, אתה נשוי? איזו שאלה? ברור שאני נשוי. נראה לך שבחור יפה ומקסים כמוני יישאר אבק? אז למה בכלל יצאת איתי? אם הייתי יודע שרק סקס בראש שלך, לא הייתי יוצא איתך. אני ממש מצער, אני מקווה שלא נעלבת משהו, אבל... זה לא... לא אני... במחשבה לאחור... יש לי דקה וחצי. מה זה צריך להביע? מה קרה? איפה אתה? מתי קבענו? 9. עכשיו מה השעה? 3. 3, נו? כמה רבע? 9 שעות, אני מחכה לך? אני חייב לך. בואי נלך. פה זה הבית כנסת שאנחנו מתפללים כל יום 7:30.
לבוקר. מ-50 ב-6. ב-99 בבגדד. ב-99 בבגדד, היינו באותו בית ספר יסודי. פה גרה גיסתו של עזרא, תסתכלו. זה הגן שאנחנו אוהבים להסתובב בו. זה הגן שלנו, אנחנו יושבים פה בבוקרים. אני מהנדס בניין כבר 28 שנה, מסולל בונים. הוא שם צמר גפן על קיסמים שבסניים. גם את זה אני עושה וגם מהנדס בניין. שני עבודות. אשתי זה היחידה בעולם שהלכנו לקבל מסיכות, לא נתנו לה מסיכה, אמרו, יש לך לבד. שבועי מסיכה כבר. לא, אישה יחידה בעולם שהחידק של האנטרקס לקח נגדה חיסון. לאשתו יש כאלה נחיריים גדולים שרואים את המוח, אם אתה מסתכל בזווי. לא רק זה, וגם אני... התמונה השמאלית. וגם בנחיר השני אני חונה עם הרחם. ביבי, מרגע שביבי נבחר, נעים ואני הפכנו להיות מאוד מאושרים. אנחנו לא יכולים להפסיק להגיד ביבי. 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 עכשיו בזמן של ההתעמלות? 6:05, מה אתה משוגע? טוב, תן לנו מסלול קבוע. אה, ואללה, תדעים. זהו, אחרי שעה וחצי של ספורט, רצוף אנחנו יוצאים הביתה. כרמלה, אני בא הביתה. גם אביבה, מאוחר, אם לא נחזור נקבל מכות. בואי נעים, יש לנו עוד שיעור טניס. להתראות. מתי זה משודר? אלא חנויים עם אלה מכולת, ובדיר אחראינו. יפן שיעד. بنصحك شيخنا بنصحك احمد يا يا دايما بلي كدور كدور معايا تما كدور اتلي صحيح حتى لو تما ما بيتنا كدوم جاي لشمير יש מהירותו מח אחד לכן חסן. חסן. חסן, תריח לחסן.
אומר? עשרים שקל. מה, מה הבעיה? מה יש לך? מה עשית לתפוח אדמה? תגיד לי, מה אתה עושה מזה סיפור? החלטתי לא לקחת את התפוחי אדמה הזה, וזהו, מה העניין? בסדר, מה הסיבה? מה לא בסדר בו? מה ראית בו? מקופח. אני ממש לא מבין את הקטע הזה, אני לא מבין למה אתה חותר. מה, הוא רקוב? לא צריך להגזים, הוא לא רקוב, פשוט לא רציתי לקחת אותו, לא מבין את העניין. אז תסביר לי, אני קורדי, אני רוצה לדעת מה לא בסדר. גדול מדי, נמוך מדי, שמן מדי, רחם מדי. אני רוצה שתסביר לי, מה האפליה בין זה לזה? לא, הוא לא גדול בכלל, לא שום דבר. לא יודע, זה לא משהו אישי, אני די מלא בשקית. יש לי הרבה תפוחי אדמה, אני חושב שזהו זה. אני, ירקות ופירות זה אינסטינקט, מה שאני רואה לוקח, מה שאני לא אוהב אני לא לוקח. זה לא משהו אישי, זה לא משהו נגד התפוח אדמה. זה בגלל שהוא קצת כהה. חס וחלילה, אני לא אמרתי, אני לא כזה. לא כזה מה? לקחתי דווקא הרבה תפוחי אדמה קיים, אתה יכול לראות, מלא תפוחי אדמה קיים. אז מה הבעיה איתו? לא יודע, סתם, הוא לא נראה לי. אני לא חייב לך שום הסבר. אתה לא חייב לי הסבר, אתה חייב לו הסבר. הוא נפגע מכל העניין, הוא מרגיש מקופנע! אדוני, זה תפוח אדמה. בשבילך מר תפוח אדמה. מר תפוח אדמה, מה זה משנה? זה כולה תפוח אדמה, אדוני. מה אתה עושה, מני צחוק? אני לא רוצה לקחת אותו. ואתה חושב שאתה משאיר לו סיכוי? בזה שאתה דוחה אותו כל הזמן? כל דחייה שלך מעמיקה את הכאב, את הפיצול שלו, את המועקה שלו. זה תפוח אדמה שגמר. הוא גמר. הוא כבר לא יהיה, לא פירה, לא עוף בתנור, לא שניצל, לא תפוח אדמה עטוף בנייר פח. כלום הוא לא יהיה. כלום, הוא גמור. דבר הזה. אף פעם לא חשבתי על זה, אוקיי? על זה אני מדבר. כי אתם לא חושבים לפני שאתם מעליבים. אבל מישהו אחר ייקח אותו בטוח, נכון? אמרו את זה כבר לפניך. כבר שלושה ימים הוא פה, בתוך הערימה, חמלו כמו כולם. כל אלה אני שמתי אותם, אני הבאתי אותם. בשלוש וחצי בבוקר פרקתי אותם פה, סידרתם יפה, לכולם היו בניי. לכל אחד אני דואג באופן אישי. טוב, תביא את התפוח אדמה, אני אקח אותו, אוקיי? תגיד לי, מה אתה חושב שאתה עושה לו טובה? אתה חושב שכאילו אתה מרחם עליו, תדאג לו לפנימייה, תדאג לו לתנאים טובים? אין, אתה לא קונה לו, לא רוצה שתקנה. למה, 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 צדוק, למה? ככה, לא רוצה שתקנה. אולי אתה גבוה מדי, אולי אתה רחב מדי, אולי אתה קטן מדי, אולי השיערות שלך קצוצות מדי. אני לא רוצה. לך מפה, יא גזען, אל תקנה. יא מעליב תפוחי אדמה. תגיד, מכל ההתנהגות שלך כלפי, אני מבין שאתה לא כל כך מעוניין שאני אקנה כאן יותר, נכון? זה בלשון המעטה. אוקיי, סליחה. יש לך מזל שלא התעסקת עם לפונים, הם קוראים אותך. לא בכלל. וזו סיבה לא להלוות לי? זו סיבה מצוינת לא להלוות לך. אבל אני אחזיר לך את הכסף לעומת זאת. אני לא מלווה כסף לאנשים שאני לא מכיר. אז איך אני אקנה אותו? מה אכפת לי איך תקנה אותו? אני לא מלווה לאנשים שאני לא מכיר. בסדר, אז עכשיו, בגללך, לא יהיה לי אוטו. מה אתה מבקש ממני הלוואה? לך תבקש הלוואה מאנשים שאתה מכיר. אתה השתגעת, מי שמכיר אותי בחיים לא הלווה לי. באמת, אני אומר לך, לא הלווה לי שקל, אני איש לא אמין. אבל אתה לא מכיר אותי, אתה לא יודע שאני חתיכת חרא שלא מחזיר חובות, אבל לך אין שום סיבה לא להלוות לי, אתה לא מכיר אותי. יש בזה משהו. אתה רואה, אמר לך, חושבים לעומק, הכל פשוט. לא, אני אלווה לך. אתה נותן לי צ'אק? כן. סחטן? אתה מבין, זה לא שאני בא לבן אדם, נתפל אליו, אומר לו, תן לי 10,000 שקל. בואנה, תודה רבה, יש לזה כיסוי? מה פתאום כיסוי? אם היית מכיר אותי, לא היית מבקש ממני צ'אק בכלל. למה? אם היית מכיר אותי, היית יודע שהחשבון הבנק שלי בעיכול ואני חייב כסף לכל העולם. בואנה, אתה יודע שאני מסתכל עליך, הפרצוף שלך נראה לי מוכר? מאיפה מוכר? ראיתי שחזור עליך בשידור חוקר, של אחד שנותן צ'קים בלי כיסוי, מתחתן עם אנשים וגונב להם את הכסף. לא, לא נראה לי. אלא, בואנה, לפי גודל של התיק שלך, 4 עוואדים לא הצליחו לטפל לך בטח. אוי, הנה, החברה שלי הגיעו, אתה שומע את הסירנה? זה גדול, גדול. תדע לך, אם היה לך כיסוי לצ'ק, הייתי עוצר אותך. בגלל שאין לך כיסוי, ואתה עובד עליי, אני לא עוצר אותך. נתראות, תהנה. Yeah.
איך זה שאתה נוסע במהירות מופרזת באזור שהוא שטח בנוי? באיזה מהירות נסעתי? אתה נסעת 4 קילומטרים נסעתי, רישיונות בבקשה. אין לי רישיונות על הדבר הזה. אין לך רישיונות. איי, לי, תרלה לי, שקעני כתוב לי. אם אני עושה את הסיבוב של ההתרסמות מהכלי רכב שעומד פה ממולי, מה שאני רואה, זה דבר ראשון, בכלי חוצפה שמסתמעת לי 4 פרצופים, ואני רואה שאין לו אקזוז, אין לו פנסים, אין לו את הדשוות, אין לו כלום, זה קשור לי אוטו. כן, אבל סליחה, אדוני, זה אופניים, זה לא רכב. אז מה שאני הולך לעשות בשביל ליצור את האווירה הטובה בינינו, אני הולך לתת לך דיך. על מה אתה נותן לי דוח, אדוני? דבר כזה לא שמעתי בחיים שלי. על נסיעה במהירות חסרת תקדים, ללא אביזרים הקשורים לרכב עצמו, נסיעה ללא תקנה 46 על 4231, והמספר הנוכחיו 16, על זה אני אתן לך דיך. כל העבירות האלה עשיתי במרחק של 3 מטר. הנה לך דיך. תודה לך. כעובד ותיק ברשות הדואר, אני מחזיר לך את הדוח הזה. כשוטר במשטרת ישראל, אני מסכים לקבל את הדוח. למה אני צריך לקבל את זה ממך? כי המען לא ידוע. מהבוקר אני מנסה לחפש את האיש הזה, אני לא מוצא את הכתובת שלו ואין מי שמוכן לחתום בשמו. מה שאתה טוען שאתה לא יודע את הכתובת של הנמען, לכן אתה מחזיר לי את הדוח, שאתה לא מכיר את עצמך, לכן אתה לא מוכן לקבל את זה. בדיוק. זה כנראה, לכן אני קורא את הדוח הזה, ומשחרר אותך לאלתר. כל טוב, תודה רבה, וסליחה שהפרעתי לך. תודה רבה לך. אני מתערי, למה אתה לא רואה שלא רואה? Маленький, Давай, прослушай. Стой, что это? Как? Зачем ты это сделал? Для чего? Я не понимаю, ты был такой хороший мальчик, Боречка, ну зачем? Ты мог это сделать? Заебни, и хорошо, что ведь на работа. И на мини работа, и что ведь из нами ведь кататься в мафе. Краснешивай! Ну зачем? Ну что ж ты так думал? Не краснешивай, не вставай. Хорошо, не мама. Рацахти ваш мони ваштаймиш шлоте бабатор. Харата не рацах колоца мим шильди, алдат суар, алза шанья вода и колмы тиалеха. Так делать, за тело, хорошие дни. Тогда вивим. Матем ши, келе, зет, бесодет, им отем, как оберуся, лошадним, поблажним, поблажним, поблая, и тразнаваем покоя, а сочуйте поздая, и мне поблажа, и мокрая, и снова же на него заманим, мацар. Mama,
תכיר, זה גיורא, החבר החדש. נעים מאוד, גיורא. אז אתה החבר החדש של הבת שלי. כן, היד, היד, היד. אתה אוהב אותה? מאוד, מאוד, היד נשברת לי. כמה זמן אתם חברים? היד הכל פונה. נכון. יד, מה שיד, יד זה יד, נכון? תשב, תשתה מה שתוכל, כלום, חבל. חבל מאוד שאתה לא רואה. אני מאוד מאוד שמח להכיר אותך. כן, גם אני מאוד מאוד שמח להכיר אותך. אבא, אני מאוד רוצה שתסתדר עם גיורא, כי אני מאוד אוהבת אותו. אתה אוהבת אותו, הכיר אותי. מאוד. גם אני מאוד אוהב את טלי. כן, גם אני מאוד מאוד אהבתי את אמא של טלי, והיום אני לא סובל אותה. כמה מדהים הדבר, נכון? תגיד לי, חתיכת חרמי, כמה שאתה מתאים לבת שלי? אני אוהב אותה. אתה אוהב אותה. זה מה שאתה אומר עכשיו. כל מה שאתה רוצה זה להכניס את הבת של המיטה ולהראות את הפופציס, אה? זה לא נכון, אדון כהן. לא נכון, אדון כהן. אתה חושב שאני לא הייתי בגילך. בגיל שלך כל מה שאני בראות זה סקס, סקס וסקס. אין זונה בתל אביב שלא הייתי אצלה. כבר עשינו את זה, אבא. אתה שכבת עם הבת שלי, מנובל? אני באמת פינשה. את ביקשת? כן. היא ביקשה. אתה מרביץ לי. מה אתה מעדיף שאני ארביץ לה? עכשיו אמרת שאתה אוהב אותך, חתיכת חרה. די, אבא, כל פעם אתה עושה לי את זה, אני כבר בת 30. איך אני אמצא ככה מישהו? אני יושב שאת מביאה לי זבנים כמו הגיורא המניעו כזה. אדון כהן, אני מבקש שתדבר אליי יפה. אתה תשתוק, אני יותר חזק ממך. לך מפה לפני שיהיה מאוחר, גיורא לי. אבא, אנחנו רוצים להתחתן. על גופתו המתח. אתה לא תעצור אותנו. טלי. תני לי את האלבום המשפחתי. מה, ברקת את האלבום המשפחתי? תני לי את האלבום המשפחתי. אתה מתעקש להתחתן עם הבת שלי, נכון? כן, ואני לא זז עד שתסכים. אני הזהרתי אותך. אתה לא משאיר לי הרבה ברירות. זאת האמא של טלי. וככה טלי תראה עוד 10 שנים. אתה שוטר, אתה לא גנב. אסור לך. אנחנו מצטערים, אנחנו שוטרים, לא גנבים. אהלן אבא. היי, מה העניינים? אני רוצה להכיר לך את החבר החדש שלי. שלום לך. שלום, אני חיים. אני הולך להתחתן עם הבת שלך. יש לך בעיה עם זה? לא, רק שיבי רגע. אני רוצה לראות לך איזה משהו. זאת אמא של טלי, וככה טלי תראה עוד 10 שנים. זה אבא שלי, ככה אני אראה עוד 10 שנים. תגיד מה, ככה אתה תראה עוד 10 שנים? מה פתאום, זה לא אבא שלי, זה רפול. תגידי, האישה הזאת שהוא הראה לי מקודם, מי זו? אמא שלי. הבנתי. תשמעי, אני הולך להשתין. הבנתי. תחכי לי פה, אני אחזור עוד איזה 10 שנים. יש לי שלפוחי קצת גדולה. אוקיי. שוב, נשארתי לבד. אני כבר בא, אני עסוק פה. יש לי פה 2 אנשים. דבי, אתה מגיע, דבי. מיד, מיד, אני פה, יש לי פה איזה 2 אנשים בלעוש.
שלום וברוכים הבאים לפינת הבישול שלי. היום נלמד להכין פרוסת לחם עם מנגרינה. ראשית, חשוב הפרודוקטים. יש... אין פרודוקטים. מה שצריך זה קודם כל לחם. אז אני אלך להביא לחם מהמכולת, חכו לי פה, תכף אני בא. אבל חכו. הייתי במכולת, קניתי לחם. עכשיו דבר חשוב, שני זה המנגרינה. אנחנו נמרח פרוס מנגרינה. אין לנו מנגרינה גם. אני ארוץ למכולת לקנות מנגרינה, חכו לי פה, תקף אני בא. חכו אבל, תקף אני בא. קניתי מנגרינה. עכשיו אני שם את המנגרינה פה, לוקח את הסכין ש... אין לי סכין לחתוך את הלחם, אני לא אוכל את המנגרינה. אז עכשיו אני ארוץ מהר לחנות כלי בית, לקנות סכין בשביל למרוח את המנגרינה. חכו לי פה, תקף אני בא. לאחר שעשיתי סיבוב בהרבה חנויות, רוב החנויות סגורות, ויש בעיה למצוא סכין בשביל לחתוך את הלחם ולמרוח עליו מנגרינה. להתראות לכם בשבוע הבא, נלמד להכין פרוסת לחם עם מרגרינה, אבל אני אקנה את המצרכים מראש. הכל... יש רק דבר אחד שמטריד אותי. מה? אתה לא תאמין, משהו טיפשי לא נעים לי, עזוב. לא תגיד, נו, מה? שלטר, יש פה איזה שלטר שאני לא יודע מה הוא עושה, לוחץ עליו, מדליק אותו, כלום לא נדלה. בוא תראה. כן. תסתכל, השלטר הזה, זה אור בחוץ פה. כן. זה מדליק את האור במחסן. כן. במחסן. זה אין לי מושג מה הוא מדליק. עכשיו לא מראה כלום, שום דבר. قدموت على الخيل قدموت على البيولوجي قدموت على بق بطاقه على شخص واحد